טוב, אז מה קורה כולם? הגעתם לעוד עולם בעולם של ניקה שלי. אני מעלה לכם סרטון אחרי המון זמן שלא העליתי לכם. פשוט לא יצא, ואנחנו כבר אחרי אמצע החופש הגדול, ונשארו עוד בערך שבועיים על החופש הגדול, ואני כל כך נהניתי ואני לא רוצה שזה ייגמר. ותכתבו בתגובות לאיזה כיתה אתם עולים, אנחנו נגיד לכם באיזה כיתה אנחנו עולים. ולפני זה כולם משנים, אני אגיד לכם מה השעה. אוקיי, עכשיו השעה 7:30, אני בדרך כלל לא קמה בשעה הזאת בחופש, אבל רציתי לצלם לכם כזה מה קנינו וזה, ואולי נצלם לכם ביום ראשון ללימודים, אני לא יודעת, אבל נראה. טוב, אז בואו איתי להתארגן זריז. טוב, אז די סיימתי להתארגן. אני לא אוכל בבית הבוקר, אני אוציא את כולם איתי החוצה לאכול ארוחת בוקר אחרי שכולם התארגנו. ועכשיו השעה 8:10. יאללה. אז לקחתי את החצובה הזאת למעלין, אז בואו נחזיר לה. אני אראה לכם קצת את הבית, כי אני בטוחה שלא ראיתם אותו הרבה זמן. אז אני אראה לכם, ואז אני אחזור לכם שכולם כבר יהיו ערים. טוב, זה השירותים, אין משהו מיוחד, אנחנו שומרים על סדר, יותר נכון אלין שומרת, אנחנו פחות, אבל כן. חדר של אלון, אני צריכה להיות בשקט, כן זה החדר של... חדר שלי הכי יפה בבית, כמובן כאן כל האיפור שממש אוהבת, בגדים וכל זה. זה החדר של אלין, היא לקחה את הגדול. אין לה פה עוד הרבה בגדים וזה, אבל בסדר, כי היא לא אוהבת כל כך שופינג והכל. אוקיי, זה החצר, כאילו, לא חצר, זה בריכה עם מנגל קטן כזה, ושתייה יש לנו פה, וכן. ולמטה, הנה קשקש, בוקר טוב. אוקיי, פה זה המטבח, יש לנו כאן, זה עוד כל מיני תיקים, אוכל קשקש, כזה ספורט, טלוויזיה, זה הסלון פשוט, נדליק פה אורות. חדר של רוני, היא ממש מתרגשת, אבל כאילו לעלות כיתה, כבר נגיד לכם איזה כיתה אנחנו. והחדר של מאיה, גם היא נורא מתרגשת, באמת כאילו בטירוף. ואני אחזור לכם, כן, ואני אחזור לכם שכולם יתעוררו עם ארוחת בוקר ביד, אז כנראה שלא נצא מהבית היום לאכול בחוץ, אבל בסדר, אנחנו נאכל כבר פה, וזה ממש טעים. כל בוקר אנחנו אוכלים משהו אחר, זה... כאילו, הנה רוני, תגידי היי. היוש. הנה מאיה. היי. כן, הנה אלון ואלין במטבח. היי. היוש, מה זה ליוטיוב? כן. זה, אבל למה להעיר אותי? כן, כולם קמו, פשוט חוץ מאלון, עכשיו השעה 10. ומה לעשות, הוא קם בצהריים, הוא לא קם בבוקר, אז הייתי צריכה להעיר אותו. בסדר, לא נורא. וואי, אלין, זה טעים. רגע, אל תשימי את זה בסרטון. שמתי.
טוב, אז אכלנו ואני אחכה שכולם פה יתארגנו ונחזור לכם בערך בצהריים להראות לכם את כל מה שקנינו לבית ספר ומוכנים? כן. נו מה, רק אני משתפת פעולה? מוכנים, ביי. טוב חברים, אני החלטתי להשתלט על הוולוג של ניקה. היי, תביא לי את זה. לא. כן. אז אנחנו נתחיל עם הדברים שלי. לא, בגלל שזה הוולוג שלי, מתחילים עם שלי. טוב, בסדר. אבל ניקה הבטיחה ועוד לא קיימה, אז אנחנו נגיד לכם לאיזה כיתה אנחנו עולים. טוב, יאללה, מי מתחיל? נעשה מהקטן לגדול. לא, מהגדול לקטן. טוב. טוב, אז חברים, זה הסדר שלנו. מהגדול לקטן, אלין היא הכי גדולה, ואני ומאיה הכי קטנות. אז תתחילי אלין. טוב, אז אני עולה לכיתה ט' למי ששואל, ואני מתרגשת מאוד לשנה הבאה, זה עוד הרבה זמן, אבל אני עולה לתיכון, וכן, אני עולה פשוט לכיתה ט'. טוב, אני עולה לכיתה ח'. כן, זהו. גם אני עולה לכיתה ח'. ואני ומאיה נגיד ביחד. כן, נו, עולת לחטיבה. כן, אנחנו הכי מתרגשות שיש, וכאילו כבר קנינו את הכל מזמן, כאילו אני מקווה שיש את הכל. וחברים, אם חסר משהו, תכתבו לנו כאן בתגובות, אנחנו נתקן את זה, ומהר. כי נשאר עוד ממש קצת לחופש הגדול. וכן, נשאר עוד ממש קצת לחופש הגדול, ואני ומאיה ממש שמחות מזה. כן. בגלל שכאילו אנחנו רוצות כבר לעלות לחטיבה וזה, וזה מלא דברים שונים מהיסודי. כן. ויאללה, בוא נראה. יאללה. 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 טוב, אז מתחילים מהציוד שלי. אז דבר ראשון, יש לי טלפון כזה רגיל, אבל בגלל שהוא לא ייכנס לי לתיקים כל הספרים והדברים, כי עם השנים הספרים נהיים יותר כבדים ויותר גדולים, אז לקחתי כזה טלפון מתקפל, לא זוכרת איך קוראים לו, פליפ, משהו כזה, אבל ממש חמוד, וזה כאילו, יש בו את הכל אותו הדבר כמו הטלפון הזה. כן, לקחתי את היומן הזה, לכתוב את כל התאריכים וזה, שנה שעברה לא השתמשתי, אז עכשיו אני ממש מקווה שזה יהיה שימושי. כן, ממש חמוד. היה לי כזה שנה שעברה, אבל זה לא אותם תאריכים, אז פשוט קניתי את אותו הדבר לשנה הזאת. זה התיק שלי, הוא חדש, הוא לא היה לי שנה שעברה, ואני ממש אהבתי אותו, הוא צבעוני כזה, ואני אהבתי. הבוק כמו כל השנים, כאילו רגיל, פשוט סגול, כן, קלמר ממש יפה, מיוחד, כאילו, גם הוא כזה מבולגן וטירוף, כל התיק שלי זה, ואני ממש אוהבת את זה, וגם המחשב שלי ככה, כאילו, כל הדברים שלי מלא צבעים וזה, והספרים שלי, כן, לכיתה ח' ושיהיה לי בהצלחה. טוב חברים, אז של ניקה היה די, כאילו, היה הרבה זמן, אז שלי יהיה ממש קצת. לקחתי כזה, שכזה שמים בלוקר, לא בכל החטיבות יש לוקר, אבל אצלי יש אז אני אשים את זה וזה מסדר לי כזה. בקבוק מים כזה חמוד, היה לי את זה גם שנה שעברה, אבל זה אני משתמשת עדיין כי אהבתי אותו. זה התיק שלי, חדש לגמרי, אני לא, כאילו אצלי הוא חדש, הוא היה נראה לי של ניקה קודם או משהו כזה, אבל הוא היה עדיין, כאילו, היה בבית. זה היומן שלי, אני אוהבת את זה כזה נראה כמו של פעם, וממש אהבתי את הסגנון, אז זה טוב. וזה הקלמר שלי, ממש ילדותי, אני יודעת, אבל אני אוהבת את זה וזה נוח לי, אז בסדר, זהו. וגם הטלוויזיה שלך דוקה על יוגה. שאלה טובה. טוב, לי אין עוד קלמר, אבל בקרוב יהיה לי. אז זה הספרים שלי, במקום יומן לקחתי את זה, אני לא כל כך אוהב הרבה דברים לבית ספר, גם ככה הכל נאבד באמצע השנה, אז בסדר. זה הבקבוק שלי כמו פעמים קודמות, וגם זה כמו פעמים קודמות. פשוט אהבתי את זה, ויש לי גם תיק לטיולים. זה. כן, זהו. טוב, אז עוברים אליי סוף סוף. אז כן, מי שלא זוכר אותי, אני מאיה, וסרטונים קודמים בטח ראיתם אותי די קטנה והכל. והשנה אני החלטתי לקנות את כל הציוד שלי חדש, כי אני עולה לחטיבה שזה כיתה ז' ואני הכי מתרגשת בעולם, אז רציתי לחדש את הכל,
אז אני אראה לכם. זה היומן שלי, של כזה, רואים את קשקש כזה, וכלב וזאת כלב, זה ממש מזכיר לי את קשקש, זה אבל בסדר, הבנתם. זה עץ ליומן שלי, תואם כזה, עם הפנים שלו, וממש חמוד. זה התיק. החלטתי ללכת על משהו קצת יותר ילדותי כזה, ומתוק, בסדר, כאילו, העיקר שאני אוהבת את זה, לדעתי. הבקבוק מים שלי כזה, אני לא זוכרת מאיפה, אבל בסדר, מה זה. זה הספרים שלי, שהם הרבה יותר כבדים, ויש הרבה יותר ספרים מכיתה ו', וזה הולך להיות ממש שונה, אבל בסדר, כאילו, אני צריכה להתרגל. זה הקלמר שלי, גם ילדותי ומאוד כזה שטותי, אבל בסדר, אמרתי לכם, וככה אני אוהבת את זה, וכן, בואו נעבור לעקרוני. טוב חברים, אז עברנו אליי, וכמו שמאיה אמרה, אם שמעתי נכון, אז היא קנתה את כל הציוד שלה חדש, אז גם שלי, הכל פה חדש. אני לא חושבת שהתיק חדש, אבל חוץ מזה הכל כן. אז הספרים שלי בדיוק אותם ספרים כמו של מאיה, כי אני הולכת להיות איתה באותה חטיבה, אז זה אותה דבר. גם כל שאר החטיבות זה פשוט אותם הספרים. זה הקלמר שלי, גם כזה של כלב חמוד, והוא איך אני אוהבת את הקלמר הזה. וגם קניתי את כל הציוד בפנים ממש חדש, ואהבתי ברמות. זה היומן שלי, קישטתי קצת עם הדבקות, כאילו, כן, מה שאני אכתוב בו זה כבר בתוך הקלמר. בקבוק מים שלי, והתיק. גם אהבתי ממש את הבפנים של התיק, ויש לו כמה תאים, וממש ממש חמוד, ואני רוצה כבר להראות לכם את היום הראשון שלי לחטיבה, וכל כך מרגש, ויאללה. טוב חברים, אז אנחנו רוצים להגיד לכם דבר ראשון, מה שהתגעגענו לציין לכם סרטונים, ונשמח לחזור לזה, פשוט יש לנו גם המון דברים אחרים להספיק, וככה זה לא תמיד יוצא. וגם רצינו לאחל לכם שנת לימודים מוצלחת, שקטה וטובה, תוציאו ציונים טובים, תצליחו, שיהיה לכם המון חברים, אם אתם עולים לחטיבה כמוני וכמו מאיה, ואוהבים אתכם, ותירשמו לערוץ, ותפעילו את הפעמון, ותכתבו בתגובות, ואנחנו נסמן לכולכם לבבות, ויאללה, נתראה בסרטון הבא, ביי!